כפי שראית, עולם השיווק משתנה במהירות, ועובר מהעיתונות, מהטלוויזיה ומשאר אמצעי המדיה אל רשת האינטרנט והרשתות החברתיות. וכאן אתה נכנס לתמונה כשותף עסקי של B2W. יחד נוביל אלפי עסקים בישראל לעידן המבוסס על פתרונות מתקדמים באינטרנט. כשותף עסקי של B2W תחשף לתחום הנמצא בצמיחה מהירה ותעבור מסלול הכשרה מקצועי, מקיף ואיכותי שיהפוך אותך למומחה שיווק בפתרונות עסקיים וטכנולוגיים באינטרנט. בתום ההכשרה נסייע לך בהקמת עסק עצמאי לשיווק וניהול פרויקטים אינטרנטיים במגזר העסקי. נמקד אותך בפרויקטים בעלי רווחיות גבוהה ונלווה אותך עד ההצלחה. כשותף עסקי של B2W תהיה הבעלים של עסק עצמאי שיספק לך הכנסה גבוהה, קבועה ופסיבית, ותהנה מחופש פעולה וביטחון כלכלי לאורך זמן. אם יש לך כישורי ניהול, יכולת להניע לקוחות ורצון עז להצליח, בוא לעשות כסף מהכישרון שלך בתחום המתפתח ביותר בעולם השיווק. רק 12 הטובים ביותר התקבלו לנבחרת השותפים העסקיים של B2W. האם אתה אחד מהם?